יום אחד אני מגיע לבית אחרי ריצה, מרים את הטלפון, רואה מספר חסוי, אומרים לי ככה, עליך להתייצב היום בבסיס בצפון הארץ. החטיבה שלי, חטיבת אלכסנדרוני, חטיבת מילואים ראשונה שמגייסים אותה כדי להילחם בחיזבאללה. מתחילים לנסוע, מגיעים לעיכול, ואז פתאום נהיה פיצוץ. עוצרים את הכל, חדל, מספרי ברזל להתפקד. אחד נמצא, שתיים נמצא, שלוש נמצא, ארבע נמצא, חמש. מי זה חמש? ואז אחד החיילים אומר, זה חרמון. הוא מגיע אליי, שואל אותי מה קורה, אני מרים את היד, אומר לו, אני פצוע. אחרי שלוש שעות מגיעים לישראל. מוציאים אותי עם אלונקה ומסתכלים על הכפות רגליים. חלק מהסוליה של נעל ברגל ימין חסרה, ואני רואה את המפקדים שלי, פנים לבנות, ומרים את היד מהאלונקה ואומר להם שלוש פעמים, אני עוד ירוץ מרתון, אני עוד ירוץ מרתון, אני עוד ירוץ מרתון.